ايه لكلام، بخير ما بينو سيوتن انبوكسينج. هبام ذا انبوكسينج ل ليجند اوف زيلدا لينكس اويكنينج. ذو ها ريميك او ريماستر، شو ترצו לקרוא לזה، مش يצא לנינטנדו סוויץ' שנה שעברה. יש לי את זה סוג של מאז שזה יצא. פשוט כמו שאמרתי, אני עכשיו מכסה את כל המשחקים שהיו לי עד כה ועושה להם אנבוקסינג, מאחר והם ישבו אצלי בארון תצוגה כל הזמן הזה. אז בואו נעבור על הפרונט. מקדים אפשר לראות תמונה של האי. האמת אני באמת לא זוכר הרבה דברים מהמשחק הזה, שיחקתי רק כמה שעות בו ואז לא יודע, עברתי לשחק נו, איך קוראים לזה, סקיירים או משהו, לא יודע. אז בכל מקרה אפשר לראות את ההר הגבוה, חלק מהרקע, ים, דברים כאלה. זאת המהדורה האירופאית. זה כמובן משחק שמתאים לכל הגילאים דרך אגב, זה לא כמו שאר המשחקים שהם יותר מסובכים. זה האמת אחד המשחקים היותר כלילים שראיתי על הסוויץ', מאוד נחמד. בצד פשוט זה ממשיך את הציור, שני הצדדים, למטה זה הדף טקסט, מאחורה יש תמונה של הנשר שבעצם מלווה אתכם כל המשחק. נעבור מהר על הדף הזה, פה רואים עם מה זה מגיע, יש כמה תמונות מתוך המשחק גם, וזה הכל. עכשיו נשלוף את התוכן, רק ככה, ובפנים יש, קודם כל נסתכל על המשחק עצמו, אותו ארט כמו מה שיש בחוץ. וכשאני מדבר על בחוץ אני מתכוון למה שיש כאן בקופסה עצמה. האמת זה מעניין לאיזה גיל זה, 6, 7, 7. אוקיי, המשחק הזה גם יצא עם אמיבו אבל אני לא השגתי אותו עדיין. זה לא אמיבו שיברח לשום מקום, זה כל מה שיש בקופסה של המשחק עצמו. ואז יש את הסטילבוק, שהסטילבוק זה החלק היותר מעניין במהדורה הזאת. בעצם הכל מעניין במהדורה הזאת, על מה אני מדבר? זה סטילבוק שנראה כמו הגיימבוי, מאוד מגניב, מאחר וזה משחק שיצא לגיימבוי ואז מאוחר יותר לגיימבוי קלר, ככה שזה לא הרימייק סלש רימאסטר הראשון שיצא. אין לי מושג מה זה פה, אבל זה די מגניב שאפשר לקרוא את האותיות, וזה GNDADOF, גנונדורף, כן. מבפנים יש כל מיני תמונות של כל המבוכים השונים אני מניח של המשחק, אבל עם הארט סטייל המקורי של הגיימבוי המקורי. זה סטילבוק מאוד מגניב, גם הכל זה עם טקסטורות, אז מי שאוהב את הדברים האלה מאוד יאהב את הסטילבוק הזה. עכשיו דבר אחרון שיש במהדורה הזאת זה הארטבוק עצמו. כל המשחק נארז בקופסה ממש יפה גם, אז זה גם בונוס, אבל בכל מקרה הארטבוק. נבדוק קודם כמה עמודים יש לזה. יש לזה שום פה 88 עמודים. אוקיי, אז דבר ראשון, עמוד ראשון, תמונה של לינק, תמונה של ה... איך קוראים לזה? הקאבר ארט החיצוני, כלי הראשון. זה די מגניב מה שהם עשו עם הארט סטייל, שהם פשוט עברו מאיך שזה נראה בעבר למעין ארט סטייל יותר פלסטיקי וצעצועי כזה. אני מניח שזה כל הרעיונות שהם העבירו עד שהם החליטו שזה הולך להיות המראה הסופי. אני כמובן לא אעבור עמוד עמוד, אני ארפרף קצת פה ושם, אם נראה דברים מעניינים אז אני אעצור עליהם. אבל זה יותר, זה הרבה יותר קונספט ארטי כזה, שזה תמיד תמיד מקובל. מאחר ויש ארטבוקים שרק מראים את העיצוב של המשחק עצמו, דמויות מהמשחק, אויבים מהמשחק, דברים כאלה, ופחות מראים את
in the making כביכול, אבל פעם עשו את זה שזה מאוד מגניב. וכן, זאת גם הגרסה הצרפתית כמו שרואים פה, וגם בפתק הזה שכנראה החליק לי מהקופסה של המשחק. גם מה עוד, הם הוסיפו למשחק הזה את היכולת ליצור דאנג'נים, שזה מאוד מגניב, ואני חושב שאפשר לשתף אותם אונליין, אני לא סגור על זה, אבל זה עדיין טאץ' די מגניב של מה שהם עשו בעצם עם זה. כל זה, כל אלה הם הכלים בעצם שצריך לעשות במהלך המשחק אני מניח. והקברן, אני מאוד אוהב את הדמות שלו. אם הוא לא קובר אותי, אני לא רוצה לבוא להלוויה. בכל מקרה, זה כל מה שמקבלים במהדורה הזאת, כל הפריטים האלה, שזה לא יותר מדי, אבל אני מניח שבשביל מהדורה שעדיין אפשר להשיג בחנויות, בסביבות ה-300 שקל אני חושב, זה די נחמד כל החבילה הזאת שפה. אז אם אתם מעניינים, אתם יכולים לחפש, למצוא, לא יודע, להשקיע כליה במהדורה הזאת. בכל מקרה, זה הסוף של האנבוקסינג הזה, אז להתראות.